אלפי, מאות אם לא אלפים של מכתבים נערמו אל שולחננו מכן ומשכבות זין, ח' ט' י' י"ב. ערימות של מכתבים נמסרות היום על ידי משלחת שתצא, נמסרים היום על ידי משלחת שתצא למשרדי הצלב האדום בשעה 14:00 בתל אביב כדי לומר להם על פי אמנת ז'נבה חובה עליהם, חלה החובה עליהם להעביר לשבוי עוד חיים ועוד סימן למדינתו. ואנחנו כאן התאגדנו היום במאות ואלפים של מכתבים לתת עוד סימן ועוד חיים שם לגלעד. אתם יודעים מה חיזק את התחושה? אני אספר לכם. ביום שישי האחרון התפרסמה כתבה קשה מאוד על מצבו בשבי, קשה מאוד, והייתה רק פסקה אחת שמאוד מעודדת, שנתנו לו לטפות בקלטת, בקלטת של הוריו שהוא מאוד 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 התרגש, ובקלטת נוספת שבו הוא ראה איזו עצרת עשו לכבודו למענו בכיכר רבין. בעצרת הזו הוא גאה כנראה, וכנראה שזה צריך לתת לנו את הכוח להמשיך ולעשות למענו, כי הוא עדיין חי. אני מאחל לכם ולכל סגל המורים של שכבת י"א שנה טובה מכל הלב, שיפה ושונה תהיה השנה אשר מתחילה לה היום. בבקשה. הציווי על חג התורה נמצא בספר ויקרא כ"ג, ובחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. על פי ויקרא, מצוות בראש השנה הן לקרוא בתורה, לתקוע בשופר ולעשות יום שבתון. ומה אנחנו כיום עושים לקראת ראש השנה? אנחנו עורכים סעודה, יש מתפללים ומקפידים לברך אחד את השני לשנה הטובה. אז לפני שתתחיל השנה החדשה, אנו נפרדים מהשנה הקודמת ועושים עם עצמנו חשבון נפש. מבררים עם עצמנו מה היה ומה אנו רוצים שיהיה. ומנסים לתקן את הטעויות לקראת השנה החדשה. ומה אני רוצה שיהיה לנו השנה? למדני אלוהי ברך מתפלל. על סודה לקמל, הם עלו פרי בשל. על החירות הזאת לראות, לחוש ולשון. לדעת להיכל ולחשב. עמד את צפקתיי ברכה בשיר הלל. אני חדש למחרי מבוקר ולמל. ובא לי על היומי, היום כי אחוז כתמל שלשון. ובא לי יהיה יומי עלי לכל, לגולדן. שתהיה לנו שעה מיוחדת ולא שגרתית, שתהיה שנת חברות טובה, בחירות נכונות, הצלחה, בריאות והגשמת חלומות. ברכה של עיסא, מנחם שבי. ברכה של עיסא לכל ידידינו, לשנה הקרבה ובאה, כדאי לאחל אותה גם לעצמנו, פשוטה וצנועה ויפה. שנהיה טובים יותר משהיינו, שנעשה מעשים טובים משעשינו, ושכל, כל אחד יעשה ככל אשר יכול, ומעילה תהיה שנה טובה לכל. אם נאהב יותר משנשנא, זה יהיה פשוט נפלא. אם נסלח יותר משנכעס, זה יהיה יפה ומנומס. ואם כל אחד באמת יעשה את אשר יכול, ודאי שתהיה שנה טובה לכל. תכלה שנה על קלילותיה, תכל שנה על ברכותיה. נסיים לתפילה לשלום ולתשובו של גלעד שליט. אמן. Thank you.
תרימו את התפוח גבוה ונשמר אתכם יותר חזק מהיוד בטים, בבקשה. תחזרו אחריי. שתתחדש! שתתחדש! עלינו! עלינו! שנה, שנה טובה, טובה ומתוקה, ומתוקה כתפוח בדבש. אמן. תעמדו מסביב לשולחן עם ידיים מונפות כלפי מעלה, עם הכוסיות ביד. בואו כולנו נרים כוסיות. שכבת י"א, לכולם יש? לא? קדימה, כולם ידיים למעלה, לא רואים את היינות. ובואו נשתה ביחד לחיים, לחיי צבא ההגנה לישראל, החיילים היקרים שלנו ששומרים עלינו, לחיי העם הזה והארץ הזו, כי אין לנו ארץ אחרת. לחיים!